לקח 2 ו3 אנשים כל פעם. באיזשהו שלב הוא מבין, זה לא מספיק, אבל עד שהוא מבין את זה, הוא מציל זוג, הם רואים שיורים בו. הם חשבו שהוא מת באותו שלב, אבל מניצולים אחרים מתן אחרי כמה דקות, קם, מתעשת, בחור עקשן הוא היה, ורץ לחפ"ק. כאן היה החפ"ק, הוא רץ ומישהי מאנשים טובים חובשת אותו. ואל תשכחו שיש כל הזמן, הם נכנסו עם ג'יפים, עם טנדרים, יריות, קלצ'ניקובים, רימונים, RPG, והם יורים לכל עבר, צרחות מטורפות של אנשים, וחלקם קופאים כאוס. מתן מחליט להתחיל לקחת קבוצות של 15, בין 12 ל-15 אנשים. הוא לוקח אותם, הוא מתחיל להריץ ולהחביא. להציל ולהציל ולהציל. וזה מה שהוא עשה, הלך וחזר, הביא אנשים לאוטו, הוריד אנשים מהאוטו.